שלום לכולם וברוכים הבאים, קוראים לי אלמה בר, אני אחות במוקד מכבי ללא הפסקה. אנחנו נפגשים היום בשביל לדבר, להכיר, לנסות לזהות שלושה מצבים שמלווים אותנו גם במצבי שגרה וגם במצבי שגרת חירום. אנחנו נדבר היום על עילפון, על התייבשות ועל חרדה. כאשר הוובינר הוא בפורמט כזה שבו אני מדברת ואתם יכולים לכתוב לי, ואחרי כל פרק שכזה אני אכנס למדור השאלות ואני אראה אם היו שאלות באותו נושא ואני אגיב להם. לפני שאנחנו ניכנס לנושאים עצמם, הסיבה שהם התכנסו יחד היא מכיוון שמה שמאפיין את שלושת מצבי התגובה האלה שהם עוברים על קו הבריאות שבין גוף ונפש. היום אנחנו נתכנס לדבר על נושא הגוף, על חלק של הגוף, ואנחנו נתחיל מלהכיר מעט את מערכת העצבים שלנו. חלק של הגוף שמעניין אותנו מבחינת המצבים האלה של התעלפות, התייבשות וחרדה, הוא בעצם מערכת היחסים, מערכת העצבים האוטונומית. מערכת העצבים האוטונומית היא מערכת עצבים היקפית, כלומר היא בגוף, היא לא בראש, היא לא מודעת והיא לא רצונית, והיא מווסתת את הפעילות של האיברים הפנימיים. המערכת הזאת מתחלקת למעשה לשתי מערכות, למערכת הפרסימפטטית, אותה מערכת שפועלת להרגעה של הגוף, ולשמירה על הגוף במצבי מנוחה, ועל פעילות התקינה של מערכות הגוף השונות. המערכת השנייה היא מערכת הסימפטטית, המערכת הזו פועלת בעיקר במצבי מתח, חירום ולחץ. למי שמכיר את המושג fight or flight, אנחנו מדברים בעצם על אותה מערכת שנועדה לנתב בשעת חירום את הדם שלנו לאיברים לא חיוניים, ולהזרים אותו לאיברים חיוניים שיוכלו לעזור לנו להגן על עצמנו. עכשיו כשהכרנו את זה, אנחנו יכולים להתחיל ולהתכנס אל הנושאים שלנו. אנחנו נתחיל בהתעלפות. התעלפות, סינקופה, בואו ננסה להבין על מה אנחנו בעצם מדברים. התעלפות היא שם כללי לירידה ברמה במצב הכרה. בן אדם נופל ולא מגיב. התעלפות ככלל יכולה להיגרם מסיבות רבות. מחבלה, התקף אפילפטי, נפילת סוכר, התייבשות ועוד סיבות מגוונות. אחד הגורמים המרכזיים להתעלפות הוא מצב שנקרא סינקופה. אז הסינקופה בעצם מאופיין בזה שמדובר בהתעלפות שהיא קצרה. היא מאופיינת בהתחלה מהירה, משך הזמן שלו הוא קצר, אנחנו מדברים על שניות בודדות עד דקה, וההתאוששות היא מהירה, עצמאית ומלאה. מאוד חשוב שאנחנו נזכור את זה, כי זה יפגוש אותנו אחר כך, כשאנחנו ננסה להבין מה אנחנו עושים במצבים השונים. ניקח לדוגמה, דווקא דוגמה שהיא טובה ומשמחת, בן אדם שזכה בסכום כסף גדול, הוא מאוד מתרגש והוא מתעלף. המצב הזה נקרא סינקופה. איך הוא קורה? מה בעצם קורה בגוף שלנו באותו רגע? מה שקורה זה שיש הפחתה זמנית בזרימת הדם למוח, והתוצאה היא אובדן מיידי של טונוס השריר, של מתח השרירים, מה שגורם לנו להיות מסוגלים לעמוד, לשבת, להחזיק את עצמנו נישאים. באותו הרגע, ההפחתה המיידית הזאת גורמת לנו להתעלף, ומיד אחר כך, כאשר זרימת הדם חוזרת להיות תקינה, טונוס השריר חוזר לעצמו, יש לנו התאוששות שהיא התאוששות מהירה. למה זה בעצם קורה? כשאנחנו מדברים על סינקופה, אנחנו יכולים בעצם לחלק את זה לארבעה מצבים שיכולים לגרום. שני המצבים הראשונים הם מצבים שמצבים שגרתיים, אין בהם למעשה שום סכנה, אבל בואו ננסה להבין איך הם עובדים. הסיבה הראשונה היא התקף, שנקרא התקף וזו-וגלי או רפלקס וזו-וגלי. העצב, דיברנו מקודם על מערכת העצבים, אז אנחנו נחזור לשם, במערכת הגוף שלנו יש עצב ארוך היוצא מהמוח, הוא מגיע עד השרעפת שלנו וקוראים לו העצב הווגלי או העצב הטועה. כאשר מופעל איזשהו רפלקס על העצב הזה, זה יגרום לנו לירידה מהירה בקצב הלב.
זה יכול להיגרם מכאב, מבעלה, ממחלת חום חריפה, הכאה או שלשולים שגורמים ללחץ על העצב הווזווגלי, התרגשות קיצונית ועוד סיבות רבות. בדרך כלל מה שאנחנו נרגיש באותו זמן יהיה חולשה, סחרחורת, אנשים שאומרים אני רואה שחור בעיניים ויש לי בחילה, והם מתעלפים. אנשים שחווים את זה באופן תדיר ידעו כבר לזהות את הסימנים המקדימים, ובאותו הרגע להתיישב או להישחב ובעצם למנוע את אותו גפון ואת אותו, את אותו אובדן ההכרה. גם במצב של אובדן הכרה כזה, ברגע שהרפלקס הזה משתחרר ואדם חוזר לזרום בחופשיות, תהיה לנו התאוששות שהיא התאוששות ספונטנית לחלוטין. מצב נוסף שיכול לגרום לזה נקרא אורטוסטטיק היפוטנשן. למי לא קרה לפעמים שהוא שכב לנוח שעת צהריים, מישהו צלצל בדרך, הוא נבהל, הוא קם במהירות, קיבל סחרחורת, ראה שחור בעיניים וחשב שהוא עומד להתעלף. אם אנחנו ננסה לפרק את המושג אורטוסטטיק היפוטנשן, אנחנו נדבר על מערכת שתפקידה בעצם לגרום לאורטוסטטיק, לאישור מצב. קיפו זו ירידה וטנשן זה מתח, זה לחץ. כלומר, כשמערכת הגוף שלנו פועלת בצורה תקינה, התפקיד שלה הוא לשמר את לחץ הדם, שלא משנה מה אני עושה, הוא לא יצנח. לעתים בשינוי תנוחה מאוד מאוד מהיר, או במצבים של חולי או תחת טיפול תרופתי, אנחנו לעתים נזהה מצבים שבהם בשינוי תנוחה משכיבה לעמידה או מישיבה לעמידה, לחץ הדם יצנח באופן פתאומי, אנחנו נחווה את אותו סינקופה, וברגע שנחזור לשכב או לשבת, אנחנו נתאושש חזרה במהרה. יש עוד שני מצבים שכדאי שאנחנו נכיר, וההתייחסות אליהם היא מעט שונה. במצב של הפרעות קצב לב, שעלולות לגרום לנפילה של לחץ הדם ולאירוע כזה של סינקופה, יכול להיות מצב מסכן חיים. כמו כן, מצב של איזושהי פגיעה במבנה הלב, בין אם זו יצירות של המסתם, לחץ דם ריאתי גבוה, תסחיף ריאתי, כל המצבים האלה עלולים להיות מצבים מסכני חיים. איך אנחנו נדע? אז ככלל, כשיש לנו אירוע קצר, אז אמרנו שיש לו שלושה מרכיבים מרכזיים שהם רמזים מטרימים. הראשון שזה יקרה מאוד מהר, השני, שהוא יהיה משך זמן מאוד מאוד קצר, כלומר כמה שניות עד דקה, ובשלישי תהיה לנו התאוששות מלאהבה עצמונית. במצב הזה, אנחנו בעצם לא נמצאים במצב שהוא מסוכן. לעומת זאת, אירוע שלוקח הרבה יותר זמן והוא ארוך, אנחנו בעצם יכולים להגיע למצב שהוא מסכן חיים. אז איך נדע להגדיר? אז קודם כל, בסינקופה חשוב לזכור שהסינקופה עצמה היא לא מסוכנת, ההתאוששות היא מהירה, כפי שאמרנו, אבל הסיבה לסינקופה עלולה להיות מסוכנת. ולכן, גם במקרה של סינקופה, אנחנו כן חשוב לעבור בירור רפואי, להבחן את הבעיה ולטפל בה מבעוד מועד. במצב אמת, כשאנחנו רואים אדם מתעלף, דבר ראשון שאנחנו נעשה, הוא לבדוק שהאדם ואנחנו לא נמצאים בסכנה אם אנחנו ניגשים אליו. ברגע שעשינו את זה והרחקנו אותו ואותנו ממקור הסכנה, אנחנו נבדוק האם לבן אדם נושם, האם יש לו דופק. לעתים אנחנו גם נשתמש למי שעבר קורסי החייאה באיש, איך אתה מרגיש, ננסה להחיל, ננסה להעיר. ובמצב הזה יש לנו שתי סיטואציות. סיטואציה ראשונה היא האדם לא מגיב, לא נושם, אין לו דופק. זה מצב שקורה להחייאה ואנחנו נקרא למד"א, ואנחנו נתחיל פעולות החייאה למי שיודע לעשות. אני חושבת שאני כן אנצל את ההזדמנות להגיד שמד"א מקיימים קורסים לאורך כל השנה, קורסי החייאה לאזרחים, במטרה לתת את הכלים באמת להתמודד ולזהות מצבים שכאלה. אבל אם אנחנו נחזור לאזור הסינקופה כרגע, ברגע שיש לנו נשימה ויש לנו לחץ דם, האדם נמצא במקום בטוח, מה שאנחנו נעשה הוא למעשה להרים לו את הרגליים, ולהמתין מספר שניות. אם הוא מתושש לחלוטין באופן ספונטני תוך משך זמן של עד דקה, מדובר באירוע שהוא סינקופה. מצוין. כרגע הוא לא במצב מסכן חיים. אבל מכאן אנחנו כן נפנה לבירור רפואי,
לברר את הסיבה לסינקופה ואיך להימנע מזה. סיימנו את הנושא הזה, אני מסתכלת בקבוצה לראות האם יש שאלות. אוקיי, אני לא רואה שאלות, אז אנחנו נמשיך הלאה. הנושא הבא שלנו הוא התייבשות. וגם בשביל להבין את הנושא של התייבשות, אנחנו ננסה קודם להכיר את המנגנונים שמעורבים בנושא הזה. אז המים הם בעצם, כמו בכדור הארץ, גם בגוף האדם, המים הם מרכיב עיקרי. הם מרכיבים בעצם בין 60-70% מהגוף שלנו. והם דורשים לנו בעצם לכל תפקוד שהוא. מתפקודי המוח, לייצור הורמונים, מולכים עצביים, הם מבסטים את טמפרטורת הגוף שלנו, הם משמשים כבולם זעזועים למוח ולחוט השדרה, הם ממירים מזון לרכיבים הדרושים לו לעיכול ולהישרדות, הם עוזרים לנו להעביר חמצה לאורך הגוף, הם מסיים בתהליך העיכול, הם שומרים על קרומי עריריות, הם מאפשרים לתאים לצמוח, שיער, ציפורניים, להתרבות ולשרוד, הם שוטפים סולת מהגוף, בעיקר דרך השתן, אבל הם גם תורמים מאוד לצואה, הם משמנים את הפרקים, ובסופו של דבר המים הם מרכיב מאוד מרכזי בפעילות הגוף שלנו. כמה מים אנחנו צריכים לשתות? אז יש מגוון רחב של נוסחאות שיכולות לעזור לנו לחשב כמה מים אנחנו צריכים לשתות, בין אם זה במצבים של פעילות גופנית מאומצת, בין אם זה במצבי שגרה, ילדים, מבוגרים, הכמויות כמובן משתנות. אני לא אכנס כרגע לנוסחאות, אבל אני כן אגיד שיש איזשהו כלל ברזל. כלל ברזל מדבר על תפוקת השתן שלנו. ברגע שהשתן שלנו הוא צלול, הוא בהיר, בכמות טובה ובתדירות גבוהה, סימן שהגוף שלנו מקבל את מה שהוא צריך. כמובן שאנחנו לא מכניסים פה מצבים של דלקת חריפה, מצבים של שימוש תרופתי שיכול לשבש את צבע השתן, או אפילו מאכלים מסוימים כמו סלק שיכולים להשפיע על צבע השתן. אבל במצבים רגילים כמות שתן תקינה ללא ריח חריף, ללא צבע חריג, בעצם תצביע לנו שאנחנו שותים מספיק. אז מה היא בעצם התייבשות? אם אנחנו הבנו שמערכת הגוף שלנו פועלת על אינפוט ואוטפוט, על מה שאנחנו מכניסים ועל מה שאנחנו מוציאים, אז חשוב להבין שהאיזון הזה מופר מאוד מאוד בקלות. עצם דיבור, נשימה, הזעה, עשייה, צרכים, כבר גורמת למחסור של נוזלים בגוף. כלומר, אם אני לא אשתה כלל, ואני גם לא אעשה בפועל שום דבר שהוא חריג, עדיין הגוף שלי ייכנס למינוס של נוזלים. כשאנחנו מדברים מעבר לזה על מצבים מוגברים, אנחנו מדברים על שתייה לא מספקת, על חשיפה ממושכת לחום, על פעילות גופנית מאומצת, על שלשולים והקאות בכמות שאנחנו לא מצליחים להחזיר באמצעות שתייה, על הזעה, על סכרת, רמות סוכר מוגברות יכולות לגרום להטלת שתן מוגברת, על כוויות. אם אנחנו מתחילים לזהות סימנים של התייבשות, אחד הדברים החשובים לעשות הוא לחדול מכל מאמץ, לנסות ולהשלים באמצעות שתייה, ואם אנחנו בחשיפה לשמש או לפעילות מאומצת, לנסות להביא לקירור הגוף, מה שיגרום להפחתה בהוצאת האנרגיה ובהוצאת הנוזלים. תחום של התייבשות ניתן לחלק בעצם לשלוש קטגוריות. יש לנו התייבשות קלה, התייבשות בינונית והתייבשות קשה. התייבשות קלה תבוא לידי ביטוי בצמאון, ביובש וחוסר של רוק בפה, בבחילה, אישקת, לפעמים דופק מהיר, עצבנות, הפרעות בריכוז. התייבשות בינונית כבר תהיה עם תסמינים מעט יותר חריפים, לעתים זה יהיה מלווה בסחרחורת, הקאות, חולשה, כאב ראש. למי שמכיר את נושא הטורגוס של האור, אז אם אנחנו נעשה את הפעולה הזאת לאדם שמיובש, האור בעצם יישאר עומד באוויר ולא יחזור למקום במהירות המרבית. גם זה סימן. והתייבשות קשה כבר תלווה בתסמינים הרבה יותר קיצוניים, בהם ירידה בשמיעה וראייה, פרקוסים, עזיות ועיבוד הכרה. אז מה אנחנו עושים? במצבים של התייבשות קלה, בינונית, אנחנו יכולים לתת לבן אדם פשוט לשתות בעצמו כל עוד אין לו הפרעות בבליה, הוא לא מבולבל.
שתייה ממותקת בכמויות קטנות באופן רצוף, גם תקל על האדם לשתות, וגם תקל עליו את תחושת הבחילה. ולאט לאט הוא יוכל להחזיר לעצמו את הנוזלים. במצבים של התייבשות קשה, רצוי להפנות, להגיע עם האדם אל בית החולים או למרכז רפואי, ששם יוכלו להשלים לו את הנוזלים באמצעות עירוי נוזלים. חשוב להבין שהתייבשות קשה וחריפה יכולה להיות מצב מסכן חיים, היא יכולה להביא להפרעות קצב ולגרום למצבי חירום רפואיים. ולכן מאוד חשוב אם אנחנו מזהים אדם במצב של התייבשות קשה, לפנות אותו באופן מיידי. אני לא צמא. למה אני צריך לשתות אם אני לא צמא? חשוב להבין שזה שאנחנו לא צמאים לא אומר שאנחנו לא מתייבשים. כלומר, הצמאון הוא מנגנון שנמצא לנו כאן בהתייבשות הקלה. זאת אומרת שאם הגעתי למצב שבו אני צמא, סימן שאני כבר מתחיל להתייבש. ולכן חשוב להקפיד לתת מים לגוף, בכמות שהגוף צריך, בלי להגיע למצב של צמאון. ולהשתמש בצמאון כסמן ראשון להבנה שאנחנו בעצם מתחילים להתייבש. אני רואה שאין שאלות גם פה. אז נמשיך. התחום האחרון שאנחנו ניגע בו היום הוא תחום החרדה. חשוב להבין שהחרדה היא תגובה נורמלית, נפשית וגופנית להצפה של אדרנלין. כ-18% מהאוכלוסייה בישראל סבלו מדיכאון או חרדה מתישהו בחיים שלהם. ולחרדה יש 4 מרכיבים. המרכיב ההתנהגותי, הנטייה שלנו, הנטייה הטבעית שלנו להתרחק ממה שמפחיד אותנו. חשוב להבין שהדבר הזה גורר אימנות, ואימנות היא אומנם מרגיעה לזמן קצר, אך לטווח הארוך היא אחת הבעיות העיקריות, כי היא מחמירה את החרדה והופכת אותה בעצם לעמידה לטיפול. המרכיב הנוסף הוא המרכיב המחשבתי. דאגות, מחשבות שדבר נוראי עומד לקרות. המחשבות האלה יכולות להציף אותנו וללוות אותנו במהלך היום ברמה נמוכה ומציקה, או ברמה של התקפים, התקפי חרדה. המרכיב הרגשי, הפחד, התחושה וחוסר האונים שאנחנו צריכים לברוח, שאנחנו לא יודעים מה לעשות, שאין לנו איך ואין לנו לאן. אבל אם אנחנו חוזרים לכך שאנחנו בוובינר הזה בעצם נתעסק עם המרכיבים הפיזיולוגיים והגופניים, אז לחרדה יש גם מרכיבים גופניים. הם יכולים לבוא החל מתחושת מתח קלה בשרירים או בגוף, כאבי בטן, כאבי ראש, כאבי גב. אנשים מסוימים בזמן חרדה יסבלו משלשולים והקאות, מתחושה של דופק מהיר, מלחץ בחזה, בבטן, זרמים בידיים, ברגליים, הזעה, רעד, תחושה של גוש בגרון ועוד תסמינים מגוונים. אז מה אנחנו צריכים לעשות? הקו הראשון לטיפול בחרדה הוא בעצם טיפול התנהגותי. עד כמה שניתן לנסות הוא להפחית חשיפה לטריגרים. אם אנחנו מדברים על שגרת חירום, לנסות למנן עד כמה שניתן חשיפה לטלוויזיה, לחדשות, להגביל את זמן הצפייה אם אנחנו רואים שזה גורם לנו לחרדה. הפחתת שימוש במעוררים וממריצים, סליחה לטעות. צריכת יתר של קפאין, של שוקולד אפילו, של ניקוטין, היא יכולה לעורר את התסמינים הפיזיים ולהחמיר אותם. ולכן, ככל שננסה להרבות שתיית מים, להרבות ולנסות להוריד עד כמה שניתן חומרים ממריצים, נוכל בכך גם לנסות לשלוט בתסמינים הפיזיים והפיזיולוגיים של החרדה. פעילות גופנית לפי הצורך ולפי היכולת. שמירה על סדר יום. תרגילי נשימה. כאשר אנחנו מדברים על פעילות גופנית, שמירה על סדר יום ותרגילי נשימה, אנחנו מדברים בעצם על כך שהחרדה נובעת מחוסר אונים ומחוסר שליטה. והדבר הראשון שאנחנו יכולים לעשות על מנת לנסות להפחית חרדה, הוא לנסות להחזיר לנו את השליטה. ואנחנו נעשה את זה באמצעים מלאכותיים. אנחנו נבנה לנו סדר יום מותאם. אנחנו ננסה לשלב בפעילות גופנית שגורמת להפרשה של אנדורפינים והורמונים חיוביים,
אנחנו נתרגל תרגילי נשימה, אנחנו נעשה בעצם כל מה שאנחנו יכולים כדי להחזיר לעצמנו את השליטה עד כמה שניתן במצב, ולשלוט בחרדה עד כמה שניתן. ברגע שזה לא עוזר, הקו השני לטיפול בחרדה הוא טיפול תרופתי. הטיפול הראשון שניתן להשתמש בו הוא OTC, Over the Counter, תרופות טבעיות, אין לו מרשם, נמכרות בבתי המרקחת וניתן להתייעץ עם רוקח. ברגע שאנחנו לא מוצאים בהם מטבע, ניתן להתייעץ עם הרופא המטפל לגבי תרופות ומרשם. חשוב לשים לב שחרדה מגיעה גם עם דגלים אדומים, עם חלילה סובלים ממחשבות אובדניות, אם מגיעים למצב של חוסר תפקוד, אם יש תסמינים גופניים שיכולים להצביע גם על דברים אחרים כמו כאבים בחזה או קוצר נשימה, הפרעות תחושה, חשוב שאנחנו לא נניח מראש שמדובר בחרדה, ניבדק, נשלול, ואז נתכנס למסקנה שאנחנו מדברים על חרדה. כאשר אנחנו מדברים על חרדה, אנחנו מדברים על הנושא של טראומה ופוסט טראומה. חשוב להבין שאנשים רבים יחוו טראומה משמעותית במהלך חייהם. אולם רק מיעוט מהאנשים יפתח תסמינים פוסט-טראומטיים מתמשכים. אחד הדברים שחשוב לדעת הוא שתגובות דחק לאירוע טראומטי הן נורמליות, בטווח הזמן שסמוך לאירוע, והן אפילו נחשבות למועילות, הן מנגנון הגנה של הגוף, אחד מיני רבים. אולם כאשר הסימפטומים האלה נמשכים לטווח של יותר מחודש לאחר האירוע, רצוי לפנות לקבלת עזרה. מהם הסימנים שיכולים לרמז לפוסט טראומה? פלשבקים, תחושה של חוויית האירוע מחדש עוד פעם ועוד פעם, הופעה של סימנים של הזעת, שיקות לב מועצות, סימנים גופניים אחרים. הופעה של חלומות חוזרים של האירוע, אבל מצד שני שכחה מוחלטת של פרטי האירוע בזמן עירות, מחשבות חודרניות ומטרידות, ריחוק וניכור מכל חוויה שלי, חוסר עניין, אדישות, חוסר יכולת להביע אהבה, חיבה, קשיי שינה, קשיי ריכוז וזיכרון, אי שקט, התפרצויות זעם, רגישות יתר לרעשים ולשינויים בסביבה, והימנעות מכל דבר שמזכיר את האירוע הטראומטי שעברנו. בין אם זה הימנעות ממקום האירוע או מאנשים הקשורים בו, או מכל דבר אחר שמזכיר לנו אותו. אצל ילדים חשוב לשים לב להתנהגות חריגה שמתבטאת בדרך כלל בזמן משחק. פחות סבלנות לאחר, יותר התפרצויות זעם, יותר רגישות לרעשים. אז מה אנחנו בעצם נעשה? הדבר הראשון שחשוב לעשות הוא לדבר, ולא להישאר לבד. פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, רופאי המשפחה, נטל, אם אנחנו מדברים סביב האירועים שאנחנו חווים כרגע, ויש גורמים רבים שנמצאים על מנת לסייע, לעזור, להבחן ולטפל, ולהקל עד כמה שניתן. וחשוב להושיט יד וליצור קשר עם הגורמים האלה. או אם אנחנו מזהים סימנים כאלה אצל אדם אחר, לנסות ולהסב את תשומת ליבו ולהציע לו לקבל עזרה. כמובן להישאר פעילים עד כמה שניתן, גם במרחבים כרגע המצומצמים שיש לנו וחוסר יכולת לצאת לטייל לפעמים, אפשר לשמיע מוזיקה, אפשר לרקוד, יש פעילויות רבות דרך ערוצי התקשורת, מאימוני פעילות גופנית, מיינדפולנס, פילאטיס, אירובי, ריקודים וכל דבר אחר שיגרום לנו מצד אחד להסיט את תשומת הלב ומצד שני להיות בפעילות שהיא תורמת בריאות ולנסות עד כמה שניתן לאכול טוב, לשתות מספיק, להפעיל את הגוף ולדבר. תודה. אם יש שאלות אז אפשר עדיין להוסיף בכל אחד מהנושאים, ואם לא אז תודה רבה לכם.